מה שמך? איך? איגור. רוסיה? איך? בלרוס. תגיד, איך השפה הרוסית? את האמת, איגור, אתה אוהב אותה? כן. כן? היא רומנטית? היא... חבל על הזמן? זה פסיכי, אני רוצה להגיד לכם, כל אחד חושב שהשפת אם שלו, הרי היא לא רומנטית, אני אומר לך, באמת. אמיתי, אני אומר, איך גיליתי את זה? כי לך זה שפת אם, אני פעם יצאתי, אמיתי, סיפור אמיתי, יצאתי עם בחורה רוסיה. אשתי הייתה בחול. ואמרתי לה, תגידי לי איזה משפט רומנטי ברוסית. היא אמרה לי, מה אתה שאגיד לך? אמרתי, תגידי משהו כמו אלוהים, אני רוצה לנשק אותך. ואז היא אמרה לי את זה, ונהיה לי לא טוב. כי, באמת, כי, אתה יודע, בכל השפות, בעברית, אני רוצה לנשק אותך. זה בא טוב, מתגלגל טוב על הלשון. אתה יודע, בכל השפות, אנגלית, God, I want to kiss you. בא לך לתת בראש, בא לך לתת בראש. צרפתית, mon Dieu, je veux donner un bisou. אתה יודע, זה גרמנית, קמליק, מה שבא נשיג על היה. גרמנית, באמת, הכל נשמע סרט כחול, נכון או לא? את האמת. אני רואה חדשות בגרמנית, זה נראה לי, אומרת לי, מתחת הדלפק, אני לא לובשת כלום. זה הרגשה. אבל ברוסית, באמת, אתה עד שאני לא ממציא, תבינו איך זה נשמע. בואו ניכנס לאווירה רומנטית, בסדר? בואו, תדמיינו סיטואציה הכי רומנטית שאתם יכולים, אוקיי? אתם על חוף הים. אתם על חוף הים. אתם רצים לכם בין הגלים. מלמעלה השכפים, קרא. אתה נכנס לים, משפריצה עליך מים. אתה עומד על החוף, פורס זרועות. מגיע מאחור, מחבקת חזק. ולא חושב לך באוזן, בשיא התשוקה. Боже, я хочу поцеловать тебя. פר לא בא לך. פר. אתם נשואים? סתם דוגמה. אפשר? בסדר? מה שמך? טל. טל? מה עושה בחיים? עובד במחירות בחברת שלטים. מחירות חברת שלטים? מחירות של חברת שלטים. מוכר שלטים. אתה מוכר שלטים? כן. מה זאת אומרת? אתה הולך ברחוב? מישהו רוצה שלט? אח שלי שלט? מישהו רוצה שלט? איזה שלט אתה עושה לי להופעה? נגיד, תן לי רעיון לשלט. אני לא עושה שלטים להופעות, שלטים לעסקים שקיימים. למה, אני לא קיים? מה זה סקר? אתה יודע כמה העסק הזה מגלגל? על מה אתה מדבר? יותר מכל בית מלון שאתה תשים, תלבין לי. תתחיל לעבוד בשלטים להופעות, אחי. טל מוכר שלטים, נשוי ל? מאיה. מאיה, מה עושה? איזה קטע? למה איזה קטע? גם אתה טל ומאיה? זה פסיכי לגמרי. אתה יודע, יש לי חבר טל, ואני שנים מחפש עוד טל. ולא, והנה, ועם מאיה זה לא כמו מבי, שיש ככה, כמו חול, אתה יודע. מה זה הצחוק הזה? תקשיבו. שקט? צחוק מטורף יש לך. יו, מה זה? אתם שומעים את זה מתחילת ההופעה? ואתם ככה שורדים בשקט? תקשיבו. זה כמו צפצפה של אוטו. זה פסיכי לגמרי. נראה לי שאם את בפקקים, את לא צריכה לצפצף. תקשיבו. הכי גדול אם את עומדת מאחורי מישהו ברמזור ואת סתם צוחקת, והוא חושב צפצפת. מה קרה? מה קרה? היא צוחקת. היא קסם האדום, מה קרה? היא סתם צוחקת. מה שמך? יאנה. מה המשמעות של יאנה? מעמד גבוה. יאנה זה מעמד גבוה ברוסיה? וואלה. אז מעמד נמוך זה תת יאנה? תת יאנה. איזה צפצופים. מה עושה בחיים יאנה? חוץ מלצפצף, מה עושה בחיים? מה? מה עושה בחיים? רופאת ילדים? כזו יפה? למה אני לא ילד? גם יפה, גם צפצפת, חבל הזמן. זה גדול שילד בא אליה, יש לי חיחורים בנשימה, אישו זה. הנה, שמעת? לא, זה היה אני. אתם יודעים, רק כשיש לך ילדים, לא רוצה לבאס אותך, אבל רק כשיש לך ילדים,
אתה יודע שרופאת ילדים גם אני יכול להיות. ואני חושב שכל הורה, את האמת, נכון, הורים. אתה יכול רופא ילדים. הילד מגיע חולה, וירוס, אחרי 5 ימים, כנראה חיידק, אנטיביוטיקה, תרבית שתן, מדבקות. קח מדבקות. זה מה שאתם עושים. קח מדבקות. זה מה שאתם עושים. ואתה בעלה? מה עובד? גמילוג. גמילוג? בוא נזרוק סתם מילים ונהנה מהם. אתה יודע, שפלוקוס, איזה מגניב. פליקמורה. זה... מה זה, מישהו יודע, מה זה גמילוג? בודק אבנים יקרות. בודק אבנים יקרות זה גמילוג? אז אתה יעלומן, אחי, מה גמילוג? הנה, יש פה עוד יעלומן, טל. אז למה אתה יעלומן והוא גמילוג? איך הוא משדרג את עצמו, גמילוג, אתה מבין? כאילו, כל ירקן יהיה אבטיחולוג, למה הוא עכשיו... הוא בודק אבטיחים, אז הוא אבטיחולוג. זה... יש לכם ילדים? כן. כמה? 3. 3? יפה לכם. מה השמות? לגדולה פאני, פאני, מצחיק? אולג, ולקטן שמולי. לקטן שמוליק. זה מדהים אותי שקראתי לו לקטן שמוליק. יבוא עוד ילד, זה ממש שמוק. זה... למה אולג נשאר וכל השאר קיבלו שמות ישראלים ורק אולג אני רק תקוע שם? מה זה? אני סבתא. אולג קוראים על שם סבתא? סבתא אולג? זה פאני, זה פאני, חופשי זה פאני. סבתא אולגה מן הסתם. הסבתא אולגה נפטרה ואולג נולד. בסדר, מתי נפטרה? לפני שנה. אז בן כמה שמוליק? בן כמה אולג? בן כמה אולג? 3. אולג בן 3 וסבתא אולגה נפטרה לפני שנה? מישהו פה רמז לסבתא איזה משהו? תכירי את אולג, סבתא! אני לא הולכת! אני לא הולכת.